אחד לפני שאני אעשה את הסיום, ברצוני לומר לכם, קהל קדוש, ברוך השם, לאחרונה השיירה עוברת, אבל הכלבים נופחים חזק, והנביחות שלהם לעקור מהשורש את חוכמת הרפואה שאנחנו מלמדים בבית ספר CTA. וכתבתי כאן קונטרס קטן, בבקשה כבוד הרב, שיש בו את כל ההוכחות, וחלק מהקונטרס הקדוש הזה זה סיום הזוהר. אומר פה רבי שמעון בר יוחאי בסוף הזוהר, על זה צריך רופא חכם שיעסוק ברפואתו. מה זה נקרא לעסוק ברפואת האדם? בין ברפואת הגוף, בין ברפואת הנפש. אם יכול לתת לו רפואה מן הגוף, מוטב. ורפואה מן הגוף, הכוונה נפש האדם. ואם לא, ייתן לו רפואה לנשמתו. מישהו יכול לעשות טיפור, בבקשה? ייתן לו רפואה לנשמתו, ישתדל ברפואת נשמתו. מה זה רפואת הנפש? מה זה מרפואת הנשמה? רפואת הנפש, הכוונה היא הגוף של האדם. ברפואת הנשמה, הכוונה היא לאור האלוקי המאיר, המאיר את האדם ומזכה אותו לחיות. אומר הזוהר הקדוש, הרופא המשתדל בשתי הרפואות. אני אגיד רגע בצרפתית בשביל התלמידים שלנו הקדושים. ידיל הזוהר הקדוש, כאלה לדוקטור סאז', כאלה לתרפאות, כי זה פה לתרפאות סאז'. זה התרפאות, כסיל פה, Il voit le corps de l'être humain, son physique, et il lui donne de la médecine ou de la thérapie pour améliorer, soulager son physique. Et si ce n'est pas le problème d'un physique, il tient le refroid, le nishmato. Il est capable, il doit être capable, il doit être apte de comprendre l'âme, les raisons pour lesquelles la personne est malade, dans quoi? Dans sa lumière. וישתדל ברפואת נשמתו. Et on doit faire un effort pour réussir à guérir l'âme de l'être humain, la lumière de l'être humain. Et ce thérapeute, ce docteur, וזהו רופא שהקדוש ברוך הוא ישתדל עליו בעולם הזה ובעולם הבא. נכון שאומרים שטוב שברופאים לגיהנום, c'est vrai que c'est écrit que le meilleur des docteurs doit aller à l'enfer, חס ושלום. Mais pourquoi? Parce que c'est un docteur qui n'est pas apte, il ne comprend pas le physique et l'âme de la personne, le corps et la lumière de la personne. Mais le docteur qui est sage, qui étudie l'âme et le corps, a refait chez Mitasek, Beguf, Ve Nishmat Adam, Alav Omer, le Zohar Kadosh dit, c'est le docteur que Akadosh Baruch Hu va prier pour lui dans ce monde présent et dans le monde futur. Zohi Arefoua Shlema, c'est la médecine totale. Zohi Arefoua, chez Kol Adam Shosek, Adam Acher, Zenika, Vaafta Leracha Kamocha. L'amour de son prochain doit être Ikar Azor Kulo, Kol Limud Torah Kabbalah, Berdel Etib Lezulato. Tout ce qu'on étudie la Kabbalah, c'est pour à la fin du compte faire quoi? Faire du bien à son prochain. C'est l'essentiel de l'étude. Ikar Talmud, Ikar Limud Kabbalah, Ikar Torato shel Rabbi Shimon Bar Yochai, shekol echad veechad mehanimtzaim kan, yidabek betorat hatzadik, veirtze betovat zulato. Verak shanachnu rotzim betovat zulatenu, az anachnu nikraim shanachnu dvekim, v'anachnu mekusharim, ואנחנו מחוברים, ואנחנו אהובים למטה ונחמדים למעלה. זה יומא דהילולא דרבי שמעון בר יוחאי. לז'ור דה לה פט דרבי שמעון בר יוחאי, כמו שכתוב באידרא זוטא, שהלילה הזה שמחים בעליונים. שמחים בעליונים שרבי שמעון בר יוחאי עלה למרום. עם מה עלה רבי שמעון בר יוחאי למרום? הוא לא עלה עם שכל, שכל יש הרבה. הוא לא עלה עם חוכמה, חוכמה יש הרבה. עם מה הוא עלה? הוא עלה עם ואהבת לרעך כמוך. רבי שמעון בר יוחאי עלה למרום, התקבל בשמי מרומים,
אמר רבי שמעון ברוך הוא, ככה אומר בית רזותא, היום ההילולה שלי זה יום שמחה בשמיים. ממה כל כך שמחים? מה יש כל כך הרבה לשמוח? מבן תמותה. הבן תמותה הזה שהצליח להתעלות מעל כל חלקי הנפש וחלקי הגוף והבין תורת רבו רבי עקיבא ואהבת לך כמוך, זהו כלל גדול בתורה. אומר רבי עקיבא, שלי שלך, שלך שלך, זהו כלל גדול בתורה. וכשאנחנו ברוך השם זוכים כל השנה ללמוד וללמד, לשמור, לעשות ולקיים את התורה הנפלאה הזאת של ואהבת לך כמוך, להיות דבוק בשני, דבק אמיתי, לא בשני מה שעושה לי כבוד, הכוונה בשני בכל אחד ואחד מישראל. תסתכלו איזה יופי, איזה קהל קדוש יש לפנינו כאן. L'amour de son prochain doit être עיקר הזוהר כולו, כל לימוד תורת הקבלה, בכדי להיטיב לזולתו. Tout ce qu'on étudie la Kabbalah, c'est pour à la fin du compte faire quoi? Faire du bien à son prochain. C'est l'essentiel de l'étude. Ikar Talmud, Ikar Limud Kabbalah, Ikar Torato shel Rabbi Shimon Bar Yochai, shekol echad veechad mehanimtzaim kan yidabek betorat hatzadik veirtze betovat zulato. Verak she'anachnu rotzim betovat zulateinu, אז אנחנו נקראים שאנחנו דבקים ואנחנו מקושרים ואנחנו מחוברים ואנחנו אהובים למטה ונחמדים למעלה. זה יומא דהילולא דרבי שמעון בר יוחאי. Le jour de la fête de Rabbi Shimon Bar Yochai, כמו שכתוב בהדרה זוטה, שהלילה הזה שמחים בעליונים. שמחים בעליונים שרבי שמעון בר יוחאי עלה למרום. אימה עלה רבי שמעון בר יוחאי למרום. הוא לא עלה עם שכל, שכל יש הרבה. הוא לא עלה עם חוכמה, חוכמה יש הרבה. עם מה הוא עלה? הוא עלה עם ואהבת לרעך כמוך. רבי שמעון בר יוחאי עלה למרום, התקבל בשמי מרומים. אמר רבי שמעון בר יוחאי, ככה אומר בית רזותא, היום ההילולה שלי זה יום שמחה בשמיים. ממה כל כך שמחים? מה יש כל כך הרבה לשמוח? מבן תמותה. הבן תמותה הזה שהצליח להתעלות מעל כל חלקי הנפש וחלקי הגוף והבין תורת רבו רבי עקיבא ואהבת לך כמוך, זהו כלל גדול בתורה. אומר רבי עקיבא, שלי שלך, שלך שלך, זהו כלל גדול בתורה. וכשאנחנו ברוך השם זוכים כל השנה ללמוד וללמד, לשמור, לעשות ולקיים את התורה הנפלאה הזאת של ואהבת לך כמוך, להיות דבוק בשני, דבק אמיתי, לא בשני מה שעושה לי כבוד, הכוונה בשני בכל אחד ואחד מישראל. תסתכלו איזה יופי, איזה קהל קדוש יש לפנינו כאן. כל חלקי הציבור, צדיקים, בינוניים, רשעים, כולנו כאן כאחד, כאיש אחד, בלב אחד, באהבה אחת. אין פה רשעים, אין פה צדיקים, אין פה בינוניים. יש כאן עם ישראל חי וקיים. ובורא עולם, הלילה הזה, שיומה זה הלילה מתחילה ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי, שפסקו למות תלמידי רבי עקיבא שלא נהגו כבוד זה בזה. למה פסקו למות? כי הוא רבי שמעון בר יוחאי, היה לו כבוד לתלמידים שלו, עד הקטן שבקטנים היה יורד. יש את הסיפור עם הינוקה, כמה סיפורים יש בזוהר שרבי שמעון בר יוחאי היה הולך לילד קטן ולומד ממנו תורה. אנחנו צריכים לדעת, נוסרמו פלישי דה סבואר כסת נוי, c'est la nuit qui permet l'amour de son prochain, l'amour parfait de son prochain, le pardon total de ceux qui pensent qu'ils nous font du mal. On les pardonne. Pourquoi on les pardonne? Parce qu'on comprend, parce qu'on étudie, parce qu'on a la sagesse de la Torah. Que toute cette sagesse a un but. Va'afta le'reacha kamocha. Il faut aimer son prochain
comme soi-même. Mais il n'est pas écrit, lo katuv ve'avta le'achicha kamocha. Le'achicha katuv lo tisna et achicha bilvavcha ke'achicha hu. Sur ton frère, il est écrit, tu n'as pas le droit de détester ton frère parce que c'est ton frère. Alors c'est sûr qu'on ne va pas détester son proche. Mais les re'acha, c'est quoi re'acha? C'est celui qui te fait du mal, ra. Misho selecha ra. Oh, עכשיו אתה צריך ללמוד לאהוב אותו. וזה משימה לא נתונה לכל אחד. Ce projet-là, ces difficultés d'aimer son prochain, celui qui te fait du mal, ça, c'est pas tellement facile à faire. Et pour réussir à faire ça, qu'est-ce qu'il faut? Il faut l'étude de la Torah, du secret de la Torah. Asot sheba Torah. Mas de secret, sucre. C'est doux. Ze nia matok. Comme שכתב Rabbi Daniel Frisch, et pirusho matok midvash. התורה היא מתוקה. איזה חלק של התורה מתוק? החלק הפנימיות. Tout ce qui est secret, sucré. וכשאדם נהיה מתוק, et quand quelqu'un devient sucré, הוא נהיה אוהב, הוא נהיה מכבד את הבריות, אוהב את הבריות. כתוב על אהרון אבינו, אהרון הכהן, מה היה איתו? כתוב, אוהב שלום, אילם לפה, רודף שלום, il poursuit la paix. Oev et abriot. Tout cela l'a emmené à quoi? À aimer son prochain. Ou mekarvan la Torah. Mais sauf à ta'alich, à la fin du processus, on peut approcher les gens de la Torah Gdosha. Iefchar le karev yehudi la Torah Gdosha im sina. Iefchar le karev yehudi la Torah Gdosha im bikoret. עם דינים, אי אפשר. איך אפשר לקרב יהודי לתורה? רק על ידי שאוהבים אותו אהבה, כמו שהקדוש ברוך הוא, אהב את עם ישראל, את העבדים האלה במצרים. כמו שרבי שמעון בר יוחאי, למרות שהקיסר גזר עליו גזר דין מוות, יכל רבי שמעון בר יוחאי ברגע להרוג את הקיסר, לא הייתה לו שום בעיה. אלא מה? רבי שמעון בר יוחאי אמר, דינא דמלכותא דינא, מה שגוזר הקיסר אני מקבל לעצמי. רבי שמעון בר יוחאי ידי, ce que décide le César, s'il a décidé que je dois mourir, eh ben je reçois sur moi. Mais רבי שמעון בר יוחאי pouvait effacer le César en un mot, אחד, מילה אחת, שם אחד קדוש היה מוחק אותו. זה לא חוכמה, ça c'est pas de la sagesse. זה קבלה מעשית, זה קל, מה הבעיה? אתה אומר שם קדוש, גומר את כל הסונים שלך. זה נקרא? חזל אומרים, איזו הגיבור הכובש את יצרו. איזו הגיבור, סקי לברב, זה סלוי כיווה קונקריר, סו יצר. כל יצר. יצר הקינה, יצר שנאה, לאן, לג'לוזי, למובזוי. את היצר הזה, סו יצר לא, הוא דו הקונקריר. איך כתוב כל ההופך שונא לאוהב? Celui qui est apte de transformer la haine en amour, זה נקרא גיבור, celui le vrai גיבור. זה רבי שמעון בר יוחאי, לראיה יצא מהמערה, ורבי אלעזר היה שורף בעיניו, רבי אלעזר היא ברולה לג'ן, ורבי שמעון בר יוחאי היה מרפא אותם. Et Rabbi Shimon Bar Yochai, avec son regard, leur donnait la guérison totale. Et ils revivaient. C'est Rabbi Shimon Bar Yochai. La haine, c'est pour ça. Juste grâce à cette mida, à ce caractère, c'est le schout amida zoti, chez Zachar Rabbi Shimon Bar Yochai, chez Beyom Ailula Shelo, Paskou 24,000 Talmidim Shel Rabbi Akiva Milamut, Eze Adam Gadol, Beman Ichenet Gdulato. אומר פה בסוף הזוהר פרשת האזינו, על זה צריך לרופא חכם שיעסוק ברפואתו. הוא אומר שאדם צריך לחפש רופא חכם, לא רופא סתם, אלא רופא חכם. מהו הרופא החכם? אם יכול לתת לו רפואה מן הגוף, הוא מתבונן, האם הוא חולה בגופו? אז תיתן לו רפואה לגופו. ואם לא, אז מה, תעזוב אותו למות חס ושלום? לא.
אם לא, ייתן לו רפואה לנשמתו, וישתדל ברפואת נשמתו. זהו הרופא שהקדוש ברוך הוא ישתדל עליו בעולם הזה ובעולם הבא, וזהו רבי שמעון בר יוחאי. תורתו מגן לנו, היא מאירת עינינו. כל מי שדבוק בתורה הזאת זוכה שיש לו שמחה שאין לה סוף. יש לו שמחה ודבקות בזולת שאין לזה גבולות, אין לזה שום מחיצה. למה כל זה? בגלל שאנחנו מבינים את הנפש, את המורכבות של הנפש. אנחנו מבינים מה האדם צריך, מה הוא צריך, מה הבן אדם צריך. בן אדם צריך שיאהבו אותו. בן אדם צריך שיאהבו אותו. אהבת אמת. בן אדם צריך שיהיה סביבו שלום. בן אדם צריך שיהיה סביבו אהבת הזולת. זכיתי בעוני שכולכם צון קדושים, כל אחד ואחת מהנמצאים כאן, כולכם צון קדושים. אתם צון קדושים, שאתם מחיים את המשפחה הקטנה שלי. שעות כאלה אנחנו לא עשויים עם זה. אנחנו בשר ודם כמו כולם. ואם לא אתם צאן קדושים ביום ההילולה דרבי שמעון בר יוחאי, הוא מלמד עליכם זכות במרום על כל אחד ואחד שהגיע לפה, וכל אחד ואחד שנמצאים בקהילה הקדושה הזאת, סתרי חיים, שיש בכם אהבה לאהוב את הבזויים, לאהוב את הנתקעים, לאהוב את הנרדפים. למרות כל זה אנחנו פה ביחד מראים לקדוש ברוך הוא שאנחנו מסוגלים להיות הגיבורים שלו בארץ, להפוך את כל השנאה הזאת עלינו לאהבה, שתשרה בינינו אהבת אמת כמו שאנחנו זוכים כל פעם, ושאנחנו ביחד זה עושה רושם בעולמות, אין לכם מוסד. מי יודע, בזכות הדקנישתא חדא, מי יודע? אולי בזכות הדקנישתא חדא הזה הקדוש ברוך הוא לא הופך את העולם שלו. הוא לא יכול לסבול שנאת חינם, הקדוש ברוך הוא לא יכול לסבול את זה. הוא רוצה להפוך את העולם שלו, הוא כועס. ואתם כאן דבוקים בלב שלי, מתפללים להשם, אל תכעס, תרחם עליהם, תאהב אותם, שלא תהיה למידת הדין חלילה. ברוך השם שזכינו למצוא אחד את השני בזכות תורתו של רבי שמעון בר יוחאי, בזכות הארי הקדוש, בזכות הבעל שם טוב הקדוש, בזכות המורי, זכותו תגן עלינו. איזה יהודי כולו, כולו היה אהבה, רק אהב את השני, לא רצה כלום. הבן
הבן שלו מעיד, גם אני ראיתי בעיניי כמה פעמים באו אליו, היה לו כוחות. אמרו לו מוריחיים, תערוק את ההוא, תעשה רע לשני, תעשה ככה. אמר להם, אני אמות ולא אעשה רע לאף אחד. אני אמות ככה ולא אעשה רע לאף אחד. כך קיבל מאבא שלו. ואבא שלו מאבא שלו, ועד אבא שלו, עד אבא שלו, עד עזרא הסופר. כך עזרא כינס את כל עם ישראל חזרה לארץ ישראל. את העזובי. אחד שהיה בשוק מסכן, לא ידע מי אבא שלו, לא ידע מי אבא שלו, מי אמא שלו. אמר לו, בנו, אתה רוצה לבוא לארץ ישראל? כן, אני רוצה. בוא, מותק, בוא, תעלה איתנו. זה היה בניין הבית. שלומדים את התורה בשביל לקיים את התורה. לא לומדים את התורה בשביל לעשות קרדום לחפור בה ולהרוס חיים של אנשים. לא בשביל זה, בורא עולם נתן תורה. משה רבנו, היו חולקים עליו, ויפול על פניו משה רבנו, היה נופל על פניו. מה הוא היה אומר לקדוש ברוך הוא, תרחם עליהם, הם צאן עם קדושים, עם תואם, לא יודעים כלום, לא מלמדים אותם כלום, בורים ועמי ארצות. מי יש לו כוח להעיז בתורת הסוד? למי יש כוח לדבר נגד יהודי? מי נתן לך שיניים? מי נתן לך חך? מי נתן לך לשון? מי נתן לך גרון? להשתמש חס ושלום נגד יהודי, נגד יהודייה, נגד בן אדם. אי רצון בסייעתא דשמיא. תסתכלו, איפה יוסי אשדוד? בוא, בוא לפה. אתה לא מקום. בוא, בוא לפה, בוא לפה. אני רוצה שתדעו, בידיעה גמורה, אני רוצה שתסתכלו על התמונה הזאת. הוא לא חרדי, הוא לא, אין לו כובע, אין לו חליפה, אין לו כלום. הוא יהודי עם לב. לקח תמונות, עשה סרט, מרגיש לקדוש ברוך הוא, על ארץ ישראל, על עם ישראל, על אחדות ישראל. מה קרה? למה הוא לא טוב? למה? אז בשבילנו, תלמידי תלמידיו של רבי שמעון ברוך חי, של האר"י הקדוש, של הבעל שם טוב הקדוש, תלמידי תלמידיו, אנחנו של מוריכם הקדוש, אני תלמיד תלמידכם, אתם כולכם צאן קדושים. אנחנו למדנו דבר אחד, ואנחנו נלך עם התורה הזאת עד יומנו האחרון, עד הנשימה האחרונה. לאהוב כל יהודי באשר הוא יהודי וכל אדם באשר הוא אדם, אותו אנחנו נאהב כי הוא יציר כפיו של בורא עולם, וזו השמחה הגדולה. ועל זה אומר רבי שמעון ברוך חי בסוף הזוהר, הוא אומר, מה זה רופא טוב? רופא שמרפא את הגוף ואת הנשמה, רופא שמבין שיש כאן בן אדם בשר ודם לפני שיש כאן יהודי או לא יודע מה. ואתם כולכם רופאים טובים, תדעו לכם, כל אחד ואחד מכם יזכה לברכה שכתובה כאן בזוהר הקדוש, שהקדוש ברוך הוא מלמד עליכם במרום ופה בארץ, רק טוב וטוב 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 כל היום. כי אתם מרפאים אותי ואת משפחתי הקטנה. אתם הרופאים שלנו. אתם מרפאים אותנו. אתם מחזקים אותנו. אתם מסמכים את נשמותינו. אנחנו לא מברזל, אנחנו בשר ודם. ובזכות כל ההתנהגות שלכם, כל אחד ואחת כאן נמצאים כאן, בזכותכם, לא בזכות כלום.
בזכותכם, ברוך השם, אנחנו זוכים לראות על הציון של המורה הקדוש אורות שלא נראו מאז הארי הקדוש, לא נראה כדברים האלה. זה לא במקרה, זה לא סתם. זה בגלל שיש פה אהבת אמת. יש פה חיבור של אנשים שבאמת רוצים לחיות את האמת. רוצים לאהוב אחד את השני. תודה רבה בורא עולם. והוא נוטע בליבנו את ההרגשה הנפלאה הזאת. וכל אחד לעצמו בארבע אמות, אני מכיר את הסיפור. אבל כשאנחנו ביחד, זה נהפך להיות ניגון. ניגון של אהבה, ניגון של אחווה, ניגון של רעות. ובסוף בורא עולם רצה לתת מתנה לסתרי חיים. הביא לנו את הצדיק הזה, את הרב יוסף אשדוד, הקדוש והטהור. ואתם תראו כולכם היום סרט, שלא היה כזה סרט ולא היה כזה סרט בעולם. כי זה סרט שיש בו את כל עם ישראל. וכולם כאחד אוהבים את הארץ הקדושה הזאת שניתנה לאבותינו ולנו. ובכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו. את מי רוצים לחלות? את זרע זרו של אברהם אבינו, שעליו נאמר אברהם או אבי. אברהם, אני אוהב אותך. למה אני אוהב אותך? כי אתה אוהב אותי, לא מעניין אותך כלום. אתה אוהב אותי, אתה עובר 10 ניסיונות, אתה אוהב אותי, אתה לא מפסיק לאהוב אותי. גם בניך, בניך יאהבו אותי. כן אבא, אנחנו אוהבים אותך. אברהם, לך אתן את הארץ. בוא קום והתהלך בארץ לאורכה ולרוחבה. אתם תראו משהו נפלא, אדיר. לא היה דבר כזה, לא ראיתי אני בחיים שלי כזאת יצירה. והיצירה הזאת היא גם כן נולדה מתוך השטויות האלה של שנאת חינם והקינה. אבל ברוך השם, בעלי מידות, הרב אלכסנדר כהנה והרב אשדוד ומשפחת בן גיגי והרב חנניה והרב אורי והרב מאיר עשור, וכל אחד ואחד מכל הנמצאים כאן, אני לא זוכר את השמות של כולם, מבקש סליחה, הרב רוי והרב משה אבטה, כולכם, והרב משה שמואל ענה. תראו, אתם תראו מה זה, אתם תראו איך אפשר מעשה אומן, לתת מתנה לבורא עולם, אהבה ואחווה ושלום ורעות. ותדעו לכם שהיינו בצרפת, היינו באולם, והיו שם יהודים ולא יהודים, והקרינו את הסרט, ובסוף היום הם אמרו, הרב, אנחנו רוצים עוד פעם שתקרין את הסרט הזה. מה אכפת לכם? זה קומנטרי, משהו על איזה ימה בצפון, בדרום, וזה. לא. רוצים לראות את זה עוד פעם. ושהראינו את זה עוד פעם, היה חשמל, באוויר היה חשמל. הייתה אהבה ואחווה ורעות כזאת, כזאת אחדות של כל האנשים שהיו באולם. זה כבוד הרב יוסי אשדוד. זה שכרך. אני לא יכול לתת לך את שכרך, לעולם לא יכול לתת לך. אבל זה שכרך שהצלחת בצורה יוצאת דופן, למעלה מכל שכל, לגרום שאנשים יראו את מעשה האומן שלך והלב שלהם מתאחד. אז אני לא רוצה לאחר. ברשותכם, אני רוצה לסיים את הזוהר הקדוש, ואני רוצה לומר לכם, כל אחד ואחת מהנוכחים כאן, סיימתם איתי היום את הזוהר הקדוש. אין לי שום כוחות בעולם ללמוד אם לא אתם תומכים את לימודי. ולכן כולכם ביחד סיימנו היום ביחד את הזוהר הקדוש. והסיום הזה יעלה לכם, וכשתעלו למרום יקראו לכם למטיפתא דרבי שמעון בר יוחאי. אתם לא תבינו מה אתם עושים שם. יגידו לכם, אבל רגע, סיימתם פעם את הזוהר הקדוש, לא? מה תענו? כן. אז תודה רבה לכם. אני מתנצל שהתרגשתי. אני לא יכול לא להתרגש ביום הקדוש והטהור הזה, במיוחד שאנחנו הולכים לראות סרט מרגש ביותר. אני לא יודע אם ידליקו לפני כן או אחרי כן, אני לא מבין בזה כלום, אבל אני חושב שצריך קודם כל לראות את הסרט, ואחר כך יהיה לנו אש בפנים להדליק את המדורה של רבי שמעון בר יוחאי. כולנו כאחד בלב אחד. תודה רבה לכם.
רבי חנניה בקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך יבא להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ זמן צדקו יגדיל תורה ויאדיר. רוצים להגיד משהו? לעילוי נשמת, בבקשה. זה לא לעילוי נשמת, אני לא שאלתי אף אחד, אבל אני רוצה בשם כל התלמידים, כל האנשים פה, להגיד לרב תודה על כל האהבה שהרב נותן לנו, כל השמחה, כל הכבוד לחלוטין. בזכות הרב גם היום סיימתי עוד פעם את ההידרה. חדר זוזה. אז אנחנו מסיימים ביחד, הרב. לעילוי נשמת אייל זאב בן יצחק, בוודאי, שאימא שלו כאן איתנו, והיא זוכה לראות ברור השם שקהילות סדרי חיים זה נשמה ולהבה כמו שהבן שלה חצה שיהיה בעולם. אני אומר אמת או לא? איפה היא? איפה הרבנית הקדושה? היא נעלמה? אני? נשמה בסוף. תסתכלי מה זה אחדות, תסתכלי. תסתכלי, תהני, מעשה כפיו של בניך הקדוש, כן כבוד הרב. וגם יעקב בן יוסף. לעילוי נשמת רבי יעקב בן יוסף, לכל הנפטרים הקשורים לשורש נשמתנו וכל החולים הזקוקים לרפואה, תקבל אותם עכשיו, וכל האנשים שזקוקים לזיווגים יקבלו את זה גם כן עכשיו, וכל מי שזקוק לילדים יקבל עכשיו מרבי שמעון בר יוחאי. בנים, בנות, צדיקים, צדקניות, עוסקים בתורה ובמצוות, אמן כן יהי רצון. עד הנהלך ספר הזוהר ועד רחלן דעת הנהלך ספר הזוהר ודעת החלן נתן שמנך ספר הזוהר, ולא תדעה שמינה לא בעל מעדן ולא בעל מדעתי. אדרן הלך ספר עזוב על רחלן, דעת הנה לך ספר עזוב דעת החלן, לא נדעה שמינה אך ספר עזוב נדעה שמינה לא בעל מעדן ולא בעל מדעתי. אדרן הלך ספר עזוב על רחלן, דעת הנה לך ספר עזוב דעת החלן, לא נדעה שמינה אך ספר עזוב נדעה שמינה לא בעל מעדן ולא בעל מדעתי. שימון, איפה אתה? אדרן הלך. סיום. לא, אין. אדרן הלך, נו תגיד. אדרן הלך. תגיד, אדרן. אדרן הלך. אדרן הלך. ספר התרזותה. כן, ואדרן הלך. ואדרן חלן. דעתן הלך. דעתן הלך. ספר. ספר. התרזותה. התרזותה. לא ניתן שמינן. לא ניתן שמינן. ספר התרזותה. לא תיתן שמינן. לא תיתן שמינן. לא בעל מה דן ולא בעל מה דעתן. שויך, קדיש. בר יוחאי שמש מתקודש, מי שבת ממידת הקודש, נעשת עתיד מזר הקודש, עבוש על ראש הפרחה. בר יוחאי נמשכת אשריך, שמש ששון בחבריך. בר יוחאי נמשכת אשריך, שמש ששון בחבריך. Oh, it's very hard.
אתה אדוני מגן ועדי, כבוד ומרימים ראשי, ואתה אדוני אל תרחק, אל אותי לזרעתי חושה. אומר לאדוני מה ציון צודתי, לא אבטח בו, הנה אדוני צדיקים, ואוזניו אל שבתם, אדוני אלוהים צבאות. השיבנו העיר פניך ונבשע, חונני אדוני, כי אליך אקרא כל היום. אני שכבתי בישנה, כי צאתי כי אדוני שמחני, ידעתי אדוני, כי צדק משפטיך ואמוני ניתני. למה אדוני תזנח נפשי, תסתיר פניך ממני, אדוני אלוהי ישועתי, ומצקתי בלילה נגדך. לו למנתי לראות את אדוני בארץ חיים, שוב אדוני חצה נפשי ושני למען חסדך, יזבאו עצי אדוני, ירזה לב אדוני שונתה, וי אדוני מזגב לדעת, מזגב לצעוד בצרה, כי הנה חיכן יברח אדוני, יברח גברי אדוני, למה אדוני תעמוד ברחוק דלים לפתול בצרה, הודו לאדוני קירו ושמוד יהיו בעמים עלילותיו, ברוך אדוני כל צבע, משרתיו עושה רצונו, כבוד קיוויתי אדוני ואת אליי וישמע שבתי, נדבות פי רצנה אדוני ומשפטיך למדני, על כן עודיך בגויים אדוני שומך זמרה, רוצה אדוני תראה ותמלכן לי מחזו, זה היום עשה אדוני נגילה ונשמחה בו, בואו נשתחווה ונכרע, נברך על פני אדוני עשינו, דרשתי את אדוני וענני, מכל מגרות הצילני, אדוני מלאך תגל הארץ, שמחו עם רבים, חלצני אדוני מאדם רע, מאיש חמסים תנצרני, שבתני כצדקך אדוני אלוהי אלוהי, ואל ישמחו לי, זמרו לאדוני, יושב ציון נגיד בבים על ילותיו, עודי אדוני כצדקו, ואז אמרה שם אדוני אליעוד, ואני עליך בטחתי אדוני אמרתי לו היה אתה, ובשם אדוני אקרא, הנה אדוני מלת נפשי, מה גדלו מעשיך אדוני מאוד עמקו מחשב עושיך, ריאו לאדוני כל הארץ, פיצחו ורננו זמרו, ואני עלי אליך אדוני שבתי בבוקר תפייתי תקדמקה, אדוני אהבתי מאוד ביתך ומכל משכן כבודיך, אם אמרתי מתה רגלי חסדך אדוני שדני כי אתה אדוני מחסיר לנו שמת מעונך ימין אדוני רוממה ימין אדוני עושה חיל ירא אדוני ביטחו אדוני עזרה מגננו אדוני אציל נפשי מצוות שקר ונשון רמיה אדוני ישמורך מכל רע ישמור את נפשך אדוני ישמור צדך וברחמת עבד עולם מי ימלל גבורות אדוני ישמיע כל תהילתו חסדך אדוני עלינו כאשר יחלנו לך אל תעזני אדוני אלוהי, אל תרחק ממני, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ונענה. עודי אדוני מאוד בפי בתוך אבים עלינו, גדול אדוני ומעולה מאוד, ולגדולתו אין חקר. עודי אדוני בכל ליבי, אספך כל נפלאותיך, עקבו אדוני לעולם, אשמח אדוני במעשיו, זכור רחמך אדוני. וחסדך כי מעולם המה הנה אין אדוני ליראה ולמכין וחסדו אדוני עד מנת חלקי וכסייתן תומך גורלי אדוני בשמיים הכין כיסרו מלכותו בכל מה שאלה כי רוצה אדוני בעם ויפר הנביא וישוע סומך אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים ישם אדוני מבורך מטה ואדוני להמי אדוני לי למסגב אלוהי לצומח שיא בין אדוני ועשרה לאחית מארץ יחם אדוני אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ יישא ברכה מת אדוני צדקה מלא אישו ויתענג על אדוני ויתן לך משאלות ליבך שמה אדוני וכונני אדוני עוזר לי שוב אדוני עד מתי וינחם על עבדיך אוהב אדוני שערי ציון מכל משכנות יעקב חי אדוני ברוך צורי וירום אלוהי אישי כי בחר אדוני בציון יבא למושב לו, קראתי בכל לב, ענני אדוני חוקיך יצורה, צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסדי בכל מעשיו, אדוני שמורך, אדוני שומריך, אדוני צילך על ידי מיניך, יחל ישראל אדוני מעתה ויד עולם. הרב טאובר, הדרך והאמונה. דרך האמונה לחי עולמי, הבינה והברכה, הבינה והברכה לחי עולמי, מה אתה רבי הגולה,
והגדולה לך עולמים עד הימים עד הימים עד הימים לך עולמים עוד ועד עוד ועד לך עולמים עד הוותיק עוד לך עולמים עזים ועזור לך עולמים החיים והחוסן החיים והחוסן לך עולמים עד החס והתואר לך עולמים האיחוד והעיר האיחוד והעיר לך עולמים הכתר והכבוד, הכתר והכבוד לך עולמים עד כך והלימוד, והלימוד לך עולמים המלוכה והממשלה, המלוכה והממשלה לך עולמים הנוי והנצח, הנוי והנצח לך עולמים הסיגוי והסגב, הסיגוי והסגב לך עולמים העוז והענבה לך עולמים הבדות והבדות לך עולמים הצפי והצדק, הצפי והצדק לך עולמים הקריאה והקדושה לך עולמים האור והרוממות והרוממות לך עולמים השיר והשבח השיר והשבח לך עולמים התהילה והתפארת התהילה והתפארת לך עולמים תחילה מקבלים עליהם
חדוי נעים הלוך, חדוי נעים לוח לאוי למבועת. חדוי נעים הלך, חדוי נעים הלך, חדוי נעים הלך, חדוי נעים לוח לאוי למבועת. חדוי נעים הלך, חדוי נעים הלך, חדוי נעים לוח לאוי למבועת. אה נא אדוי נו
מי שצריך פרנסה, במיוחד לכל המשפחות שעוזרות ותומכות, משפחת סלמה, כל התומכים הנדיבים שמאפשרים לנו לקיים קהילה הקדושה והתורה הזאת. אוי שאה שופר, כתוב הספרים הקדושים אחרי חצות לילה במיוחד, שם השטן מקדרי מושך על הבחות לילה הקדוש הזה רק בעומר עוד שיבחות כל אחד יכול לבקש כל אחשי חפץ לבית כוללת כל הברכות בסייעת הנשמה ברכת כהנים יברך אדוני וישמריך יאר אדוני פניו אליך וחונקה יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם ברוכים תהיו, תקבלו תפוקכם ברצון ואהבה בשמחה אחד ואחד, כל פרט ופרט, בעזרת השם, זכות המורי הקדוש, שכני עפר,
מליץ טוב בעד ישראל וחייו ומותו, ימליץ טוב בעדנו, בעד כלל ישראל, בעד העולם כולו, ויהיה העולם מלא אהבה ואחווה ושלום ורעות, ושפע פרנסה טובה, בריאות איתנה, זיווגים טובים, בנים צדיקים, בנות צדקניות, כל מה שאדם חפץ שחסר לנפשו בכדי שיתעלה אל הרוח, שמלא הקדוש ברוך הוא כל משאלות לבכם לטובו לברכה, אמן כן יהי רצון. אמן. מברך יתברך מפי עליון, כפל כפליים, יעמיד תלמידים הרבה, ישלח לו רפואה שלמה, ויצליח במעונו החדש, וכן יהיה רצון ונאמר אמן. אמן. יצליח כולנו במעוננו החדש, זה לא מעוני, אין לי שם כלום.